מי שיש לו חמץ בחנותו, ואי אפשר לפנותו, מחנותו למכרו לגוי, צריך למכרו בעוד בחנותו. זה אחר כפי הדין, שקבל שקבלו מנוכלי מעות. אמר בפירוש, אני מוכר לך כל חמץ פירוני שיש לי בחנות. גם כל הכלים שמונח בהם בחמץ. מדובר לא בכלים מתכת. כלים מתכת אחר כך צריך להטביל אותם. וימסור לו את המטיחות של החנות. مربي في بفرون شو مسترم افتحوه شو خالي كان اسلحان دخول زمان شو ارسي بعسي بحما شو أيام بك غدا برجة قشل عصوت وكل عمو خالي مرتيد لقوي مفتحوه قوي زي كمقرح شو كل مفتحوه شو كل مدينة كلها إلا ورخم دراف فهراب ومير رقوي تشلم <applause> لي ما حشبون ومفتحوه بيدي متى شو ترسيه لقاحت ما شو ما حنوته

הרב הראשי לטוניסיה, מה אני אעשה, תן לו מפתיח, יוכל לקרוא לנו תקים, עד שתתפוסס, עשו לו פורים. אמר לו, עושים שני מפתחות לחנות. מפתח בידך, מפתח בידו, כמו שעושים, שיש לו כספת בבנק, יש שם שני מפתחות. שהמנהל לא יכול לפתוח, והוא גם כן לא יכול לפתוח. אתה אשר עושה כסף משם. بنمنا هين تبي تمفتحش لخا وأنا بمفتحش لي، فبسرعة كزوت زين خيرة مفتيح بيت خا أن لو خولي كانيس، أفالي متروسل لقاعد ما شو من بعد أي أحد، نتنخد تمشى تمونيا، أنا تبين لي أهو كلشي